עומד. עכשיו תראו, הרגל ימין נכנסת פה. רגל שמאל היא לא יכולה להיות כאן. היא לא יכולה להיות כאן. היא חייבת להיות, אתם רואים את העקבים שלי? תסתכלו, היא חייבת להיות קצת מאחורי רגל ימין. כשאני עושה כניסת מוטה, אני עושה 1, 2, הרגל הזאת חייבת להיות יותר בפנים. מבינים? הם לא עושים את זה, לא מקפידים על זה, בסדר? מפה, 1, 2. זאת היא תמיד קצת בפנים. פה, בסדר? ואני רוצה לעשות תרגיל מוטה. אם אני עושה תנועה 1, 2, לאן המוטן שלי פונה? הישמע, לאן פונה? לשם, אבל הוא עומד פה. אני יכול להרים אותו? ואם אני עומד ככה, תסתכלו על האצבעות של הרגליים. רגל אחד לפה, רגל שנייה לפה. לאן הישמע שלי פונה? לשם, אני יכול להרים אותו? לא. ועכשיו? זאת אומרת, האצבעות של הרגליים שלכם, יש להם חשיבות. לאן שהן פונות, לשם הגוף שלכם הולך. לשם המוטן שלכם. אם אני רוצה לעשות תרגיל מוטן, תרגיל שאני מרים, והאצבעות שלי בכלל בכיוון ההוא, המוטן שלי מרימה אוויר, אני צריך להיות בפנים בשביל לעשות הרמה. מבינים? זה היה מעולה. זה גם לא לבנות. למה אתה בא אליו? כן, תמשוך. קצת לבד לשיעור משקל. עשית פעולות נכונות, אל תהיה יותר יציב. תן לו לקרוא, אני רוצה איזשהו פסיעות. דרך אגב, זה שנופל, מה זה מראה? יכול להפיל בלי להתרסק, זאת אומרת שאתה יותר שולט על לא, על התרגיל. אתה שולט על התרגיל, על הביצוע. רגע זה כאילו מתרסק, זה אומר שאתה לא שולט על התרגיל. למה לא יש? אתה להבין את המודל הזה, שמה שקל, כן? אני רגע עכשיו, בסדר? אבל תראה, אם את רוצה, למה את רוצה להיכנס? למרון הזה? לריסונגל? אוקיי, אז נגיד, תעשי כאן, מההתחלה, והוא תופס אותה, מה את עושה? לא, קודם משחרר את היד, שחררי את היד. כן, כן, נציא, בדיוק. זה מצוין, פסיקי, סופים האלה. רוצה שאני אסתכל. מה לא טוב? זה מצוין. נכון, תמיד אני אמצא משהו. גם כשזה מושלם אני אמצא משהו. בדיוק. תנסה לא ליפול, תנסה להפיל ולשלוט על זה, לא להתרסק. זה חלק משליטה שלו בתרגיל, תנסה. מבין? כן. למה רגע קושי? כי זו אותה כניסה. בסדר? שרוול איפה? לא, אבל השרוול שלך למטה. למה אתה מושך שרוול למטה? זה חזק. בבקשה. תראה איזה יפה. יפה מלסה. אוקיי, תעצור. אתה מפיל, אל תעזור למידע. שהיה לו תקופה.
בולמת. את לא בולמת, בום. בום. לא בולמת. יופי. רגל שמאל יותר קדימה. בסדר? כאילו, צריך להקפיא אותה אליך, ואז קצת. ימין. לא. מה אתה אומר? אתה מרגיש חובה טוב, מה לא טוב, נכון?